בוקר טוב לכל הילדים ששותים ממש עכשיו את השוקו הראשון של הבוקר מול הטלוויזיה. אנחנו כאן בשוקו תלעד, מגזין הבוקר שלכם ילדים, וכמו תמיד אנחנו פותחים בשיחה היומית עם חברי הפרלמנט שלנו. קודם כל הייתי נותן את זה למשפחה שלי, חלק, והייתי קונה בית, מכונית טובה. קודם כל תורם חלק קטן דווקא לנזקקים, וכל השאר הייתי קונה משחקי מחשב, מחשב חדש רק בשבילי. קודם כל גם תורם חלק גדול, לא גדול מדי, גדול, אבל... ועם השאר הייתי קונה לי בית טוב ודברים, ועושה עוד חוגים ועוד פעילויות. אני הייתי את הכל תורמת, כי לפי דעתי יש אנשים שזקוקים לכסף יותר ממני. קודם כל הייתי קונה נחש, ואחרי זה הייתי תורם למדינה. הייתי קונה לעצמי בית, ארנב ואוטו. אני הייתי את הכל שומרת בבנק וחוסכת עוד כסף, ובמקרה של מחסור בכסף הייתי מוציאה את זה מהבנק ואז נשאר לי כסף. קונה לי אוכל ובית טוב, והייתי גם קונה לי אפרוחים, ואת כל השאר הייתי תורם. תודה מאוד לילדי הפרלמנט של שוקו תלעד, והם יהיו איתנו גם ביום רביעי. והבוקר אנחנו נדבר על קומיקס. אלה מכם שקוראים את מעריב לילדים בוודאי מכירים את אנג'לה, הילדה המצוירת שהרפתקאותיה מופיעות מדי שבוע בעיתון. והבוקר אנחנו נכיר את הדמויות שמאחורי הדמות המצוירת. יניב שלום, הוא יוצר הקומיקס. הדס יצחק ללקין, בוקר טוב לך, שהיא סיפקה את ההשראה ליצירת הדמות, והמאיירת מיכל ונה. ונה, בוקר טוב לכולכם. ואני אפתח איתך הדס. את נתת את ההשראה לדמות של אנג'לה. מי היא אנג'לה? אנג'לה היא דמות קומיקס שמבוססת עליי. כן. יש לה כל מיני חברים. והיא מאומצת על ידי דודה שקוראים לה דודה רוזמרי. ויש לה חברה הכי טובה שקוראים לה דידי. ויש לה גם אפרוח קטן חמוד שקוראים לה ציצי. צ'יצ'י. צ'יצ'י. ואיזה סיפורים מהחיים של אנג'לה באמת קשורים לחיים שלך? השיניים שלנו בולטות. השיער נפוח. אנחנו מלאות ואוהבות לאכול שפגטי. זהו? אוקיי. ואולי את השאר גם נגלה בהמשך, מפני שזאת יצירה בלתי נפסקת, נכון? היא באמת הראה את הצד הוויזואלי יותר, אבל באמת יש תכונות שהן... להפתעתי, זאת אומרת, ממה שמתבוננות די מרוחקת, שיצאו נורא זהות להדס, באמת באות לידי ביטוי בקומיק שמאוד דומות בין השתיים. יניב, איפה הדרכים שלך ושל הדס הצטלבו? איך הגורל הפגיש ביניכם? סיפור גורלי, אפשר להגיד. זה סיפור גורלי. האמת היא שהדס הייתה קטנטונת, כשראיתי אותה לראשונה, היא הייתה ילדה בת 3 או 2, והיא נורא הרשימה אותי, הוויזואליות שלה, זאת אומרת, ההתנהגות שלה. ונחייתה לי, נשארה לי בראש, עברו כמה וכמה שנים, הדס גדלה טיפה, והיה לי איזשהו רעיון לקומיקס. עכשיו, okay. הדמות שלה עדיין נשארה לי את אותה ילדה בראש כל הזמן. כן. Okay. וזהו, מה שקרה זה בעצם, אמא שלי היא הגננת של הדס. כן. Okay. אני ביקשתי ממנה ליצור קשר עם הדס, קשר מחודש. כן. Okay. ובאמת נוצר הקשר. הדס העבירה אליי שתי תמונות שלה. אני העברתי, בהתחלה זאת אומרת, עבדתי... בחנתי כמה מאיירים, ואחר כך הגעתי למיכל, והגענו לתוצר. מיכל יושבת על ידינו ומציירת כל הזמן, ללא הפסקה. מיכל, מה את מציירת? אני מציירת אתכם, אותך ירדנה ואת הדס. נכנסת גם אותי לסיפור? בוודאי. כן. ומסביב כל הדמויות השובבות של אנג'לה. אז בואו באמת נדבר על הדמויות. מי זה מי? זאתי שילה. אנחנו רואים? כן, אנחנו רואים. ילדה בת 9, בת גילה של אנג'לה. כן, ילדה קיימת? היא לפי דמות, כן, קיימת. עם שמות בדויים או שמות אמיתיים? אוקיי. היא מאוד מאוד רשאית, אפשר לראות את זה לפי האופי של הגבות הירדות למטה, היא מוקצנת כמו שצריך בדמויות קומיקס. וזאת אחותה הקטנה, שילה, בת 4. הם כל הזמן עושות צורות לאנג'לה, זה התפקיד שלהם בקומיקס.
פה אנחנו רואים את אנג'לה במרכז, עם הפוזה האופיינית אוחזת בממתק. זללנית. כן, השיניים בחוץ, בחיוך. למטה צ'יצ'י, הברווז המגן. ופה מאחורי הספה שהדס יושבת עליה, אנחנו רואים את שרמן, המאוהב באנג'לה, ואת דידי, החברה הטובה של אנג'לה. אנחנו יכולים לראות, אגב, לדבר על תהליך עבודה שלך, איך זה נעשה? זאת אומרת, יניב, אתה, אני מבינה, עומד מאחורי העלילה והסיפור, ואתה צריך להעביר, ולהעביר את כל מה שאתה מרגיש, בעצם זה, איך אתה ממחיש את זה למיכל? אני אגיד לך, אני אומר, לי הייתה תמונה בראש, תמונה של דמות מצוירת. עכשיו, הבעיה היא באמת איך אני מתקשר ומעביר לה את הוויזואליות של הדמות, את הדמות, את הילדה. היא מתרגמת את זה נכון, אגב? היא תרגמה את זה מדהים. היא תרגמה את זה במדויק, את כל הדמויות. בדיוק איך שראיתי, היא צעירה אותם ו... זה גם בטח קשר שנוצר והולך ומתפתח ביניכם, אתם בטח לא צריכים להסביר אחד לשני שום דבר. שום דבר. לא כל כך, לא. לא תמיד, זאת אומרת, בתמונות באמת, כן. הרבה פעמים גם... אבל לגבי הדמויות... יניב, מה שאני כבר קולעת לראש שלו, זאת אומרת, אנחנו עבדנו על הדמויות איזה 4 חודשים בערך, שהם קיבלו את האופי המיוחד שלהם, והיום... בואו נראה אולי סקיצות של הקומיקס שלכם. אלו פרקים חדשים, את הסקיצות אנחנו... כן, הנה, כך זה נוצר. זו אנג'לה הראשונה, בשלב הראשון שלה. ממש הראשון הראשון, לידה אנחנו רואים את שלי ושילה, הרשאיות שיחסית כלי אנג'לה לא השתנו הרבה. כן. פה זה כבר יותר סקיצה מתקדמת עם הערות ממש, אפשר לראות, הערות ממש של לעצר פה, להרחיב יותר. אלו הצהרות שאני עושה להערות שלי, הערות המרושעות. ממש. הדס, באיזה שלב את נכנסת? עד כמה אתם משתפים את הדס בתוך כל הסיפור הזה? האמת היא שהדס היא הבסיס, היא הבסיס לסיפור, אמרתי את זה, אני חושב. ולאחרונה, אני פשוט הכרתי את הדס בעקבות הפרסום והתאוצה שזה קיבל, אנחנו מקבלים המון תגובות. זאת הצלחה, זה סיפור הצלחה. זאת סיפור הצלחה. בזמן מאוד קצר, בזמן מאוד מאוד קצר. ילדים בעידן הטלוויזיה והאינטרנט חושבים, כן מתחברים לקומיקס. בדיוק. אני מכירה ילדים שמציירים. קומיקס זה שפה שלא... זה עולם חדש שהם חוזרים אליו. זה היה מאוד לפני עידן הטלוויזיה, ועכשיו זה חוזר, ילדים מגלים את הקומיקס. איך מתייחסים לזה ילדים בכיתה, הדס? הילדים מאוד מאוד שמחים בגיים בי. הם נותנים רעיונות? לא. הם ממציאים סיפורים משלהם, אולי הם אומרים לך, תכניסו את זה ותעשו את זה. לא. הדס נותן את הרעיון. אני נתתי רעיון. אז אני יודעת, חשבתי שזה אולי מלהיב את חברייך לכיתה. כן, באמת מלהיב. כן. וגם המורה הקדישה לזה שיעור חברה וקראה את הכתבה וגם את הקומיקס עצמו. מה אנחנו רואים עכשיו? עכשיו אנחנו רואים את המחזר המושפל של אנג'לה, שרמן, שרמן ברמן. כן. והוא... שלא תגידו בטח משמו אמיתי, אבל הוא קיים, אני מבינה. הוא קיים. האמת היא שהוא קצת, לקחנו מזה, אפשר לומר, הוא לא שומע אותנו בטח, אולי. כן. וודי אלן. וודי אלן השפיע עלינו המון. הבנתי. הוא נראה נתן השראה. הוא נראה השפיים של וודי, אפילו השיער של וודי בולט. אתם יכולים גם להמציא מציאות חדשה, זאת אומרת, זה פנטסטי. אתם יכולים בעצם ליצור כל מה שאתם רוצים, ליצור את העתיד. ואולי... כן, יש כל הרשות ליצור עולם דמיוני משלנו. כן. מה יהיה בפרקים הבאים של... מה עומד לקרות לאנג'לה? האמת היא שאנחנו זוממים עכשיו. לכל הילדים שכוססים עכשיו ציפורניים והם נורא נורא במתח. אנחנו נצרף כמה דמויות חדשות, כמה אויבים חדשים לאנג'לה. איזשהו, אני אוכל לגלות, זה די בלעדי לתוכנית שלכם. אנחנו נצרף דייר חדש, שהוא טיפוס די מרושע, הוא ספרן פנסיונר, שנורא לא אוהב ילדים. אוהב ילדים, אבל שקטים. ואנג'לה היא לא בדיוק הטיפוס השקט, והיא עושה לו המון המון צרות. מה אנחנו עכשיו, לאיזה שלב הגעת בציור? הגעתי לשלב שבו כבר אפשר לראות בעצם את האולפן שלנו, ללא... אני נראית קצת כמו סינית, אני באמת נראית כמו סינית? כן, יש לך את העיניים המלוכסנות האלה. אוקיי, אוקיי. ויש לנו פה את הדס. כן. ואת כל החבר'ה ביחד. את כל החברים שלהם. יפה מאוד, אני מאחלת לכם בהצלחה, שזה לא... אני רוצה רק לומר משהו, סליחה. פשוט ב-12 וב-13 במרץ יהיה פסטיבל קומיקס בבית ציוני אמריקה, ואנחנו ועוד הרבה אנשים טובים, אורי פינק ועוד המון מהעירים. מישל קישקה שלנו. מישל קישקה, מופלא. כולם יהיו שם ואנחנו נשמח אם ילדים יגיעו. נהדר, אז הודעה חגיגית לכולם. תודה רבה לך, יניב, תודה מיכל. תודה גם לך, דרך בהצלחה. תודה רבה, ושעד כאן, מהדורת שוקות על עד לבוקר זה. תודה לכל האורחים שהיו כאן איתנו הבוקר, תודה לחברי הפרלמנט שלנו, ותודה לכם, לכם שצפיתם בנו. אנחנו ניפגש שוב ביום רביעי, ב-6:30 בבוקר.
יהיה לכם פשוט יום נפלא. תודה.